לא מת. אנחנו בסרטון של צ'יטים. נפתח פה כמה סופר מג'יקלים. סופר מג'יקל. 55. אלקטרו. ג'ורד אלקטריפיי. לא. שים פה בת. אייס וויזארד. לא. אבל אני יכול להבין קצת. בוא נשים פה מיינר. נשים פה פרינסס. אתה צועק לי באוזן. טוב, ביי. אלקטרו. אנשים אחרי זה נשחק ליובל. אפשר? כן. רייביארד. איפה נייט טוויץ'? בוא נעשה סתם ככה. פתח סופר מג'יקל. זה עדיין. בוא נעשה סתם ככה. אני רוצה. תן לי רגע. בדק אם זה עובד. נשים פה ככה. תן, אפשר? שנייה. ככה. אני יוצא פה לפוש. די. כבר מעצבן. תן לך עוד 100. יאללה נייט וויץ'. שיפ. הופה. נייט וויץ' מורידה הרבה. לא ידעת? אחרי זה גם אני מוריד בטלפון של השיטים. בוא נראה אם אני קולע. הופ, המיינר הגיע לטאוור. לא נורא. נייט וויץ' הוריד את הבניין עם הבואולר ועם שיט. עכשיו אני. רגע, אני בודק אם עכשיו אני אקבל משהו. כסף כאילו. לא. טוב, אז זה אומר שסתם בזבזתי יהלומים. קודם נפתח לי 8 יהלומים. 29. 40 למברג'ק. 46. בום טאוור. בומבר. פקה. 94 פקה. 41 בואולר. בלון. 92 קינג. נייט. אוקיי. 43 מייר. 74 פריז. 54 בייבי דרגון. 23 לבלינדלן. כבר קיבלנו. 35 אייס וויזארד. אפשר שוב. אפשר? צריך להשיג עוד אחד? אפשר פשוט לעשות ככה. אני. אין לי השתורי. כל אחד פתח שלום את ה... אוי, 97. כל הקלפים שקיבלנו. עכשיו אני... די, חלף. רגע. בוא נפתח. בוא נראה לי לך דוגמא ג'יינצ'ס לג'נדרי. ג'יינצ'ס. 14. מה? 33 לבה. בוא נראה. מג'יקל צ'סט. שאיש הדלוג. בוא נראה. עכשיו אני אעשה... זכר תיבה. 2 תיבות. לא, עכשיו אני אעשה את 3 כאילו מתחת. אוקיי, עכשיו אני אעשה את זה. מה טוב לא טוב, אחרי זה. לא אעשה לי שום דבר טוב. אוקיי, 7 בטיחות חברים. 17 נייט וויץ'. 11 פריז. 41 רויאל ג'יינט. 22 אקסקיושנר. 54 גובלין ברל. 42 נייט. יש פה לג'נדרי? לא נראה לי. אלקטרו. תעשה סקרינשוט. אם יצא לנו עוד פעם אלקטרו או משהו? סקרינשוט. אוקיי, לא משנה. טוב. אוקיי. איפה האקסקיושנר שנלחץ כאן? יש לך מקס לבל? אני יכול לעשות הכל מקס לבל. בוא נראה. הנה, תראה. את הבנדיט. לבל 1. לבל 3. לבל 4. מקס לבל. מקס לבל. תן. תן לי רגע. בוא לי לעשות משחק, תן לא נתת לי לעשות. טוב, עכשיו אני אתן לך אחרי. נו, הנה אבא שלי בא, תן לי מה. קח מה. אבא שלי. אוקיי. טוב, תן לי. מהר, אבא שלך בא. נראה לי משלש אותו. כן. בוא נבדוק. אבא שלך פה אבל. כן, שנייה. חוטי שלי. משהו מעניין אותי.
אבא שלך לא מעניין אותך? לא. בלי אבא שלך לא היית חי. אני יודע. לא מעניין אותי שזה ככה. יאללה, נו מה, כמה זמן אני קובעים? יופי, שילשתי. זהו. זה היה המשחק להיום. מקווים שנעתם ויאללה ביי.